כאב קיים, אבל כאילו שם, אתה לא מדבר איתו. אתה ממשיך. ראש! היידה! בסוף בניתי את הריצה ככה שאני רץ על המקסימום משקל בזמן שיש לי. מאוד קרוב לגבול. שום דבר לא כואב, הכל טוב, הכל טוב. היה לי 3 שעות להשלים את ה-21 קילומטר. בוקר טוב. יש קבילות אוכל לכל צוות הנפרד ולכל אחד. הייתי מסומם אחרי ועל 6 שבועות הקרוב, אז היה לי זמן להגיע לדברים אחרים. טוב, אז אני יואב, בן 20, גר בפתח תקווה, לוחם לשעבר. הסיפור עם כל הריצה והמרתון התחיל אי שם באתגר של ה-60 קילומטר. חליתי בסרטן. טיפה אחרי זה היה לי תקופה של הקרנות אחרי הניתוח, ויום אחרי שסיימתי 6 שבועות של הקרנות יצאתי לרוץ 60 קילומטר. בעצם שם התחיל כל הסיפור הזה עם לנסות ולעשות דברים משוגעים. בוקר טוב. ב-3:17 בבוקר, כולם מאחרים כרגיל. למרות שכולם פה, עדיין מכינים קפה וארוחת בוקר. בגלל זה גזרנו אחורה את הזמנים, אמרנו 3:15, בפועל תכננו להתחיל ב-3:30. חלק מהתכנון זה להתחיל רבע שעה באיחור. אנחנו ישראלים, בסדר. הכל עוד מצב רוח טוב, והדירה טובה, ונגד מאוד. נראה לי איך לעניין. יש פה תוכנית חלומות כמו שביקשתם. רגע, זה דבר חשוב. כל הריב הריב אצלכם פה. וואו. וואלה גם. איזה תינוק. זהו, אז החולצות, כולם צריכים להיות עם חולצה, לאפות זוהר, אם אתם מסתובבים מעיל, אז לאפות זוהר צריך להיות מעל. בסדר, אי אפשר לאפות זוהר כמו את השם. זה סימן זיהוי, ואתה מן הסתם גם למעלה. יש פה חבילה בראוניס ואחד הצלטים תחשת גל. טוב גם. שלכם? טוב שלך. צריך להיות בהירים על הבוקר. כן, כן. סיימתי את הריצה של ה-60, הייתה 3 שבועות התאוששות. איפשהו אחרי ה3 שבועות האלה, זה כבר היה בראש בחשיבה, מה אני נושא מכאן. וכבר אז חזרתי לרוץ, חזרתי להתאמן, חזרתי להניף. חלק גדול מהאימונים היה ריצה עם משקל, הרבה אימוני כוח, כוח זה הבסיס לכל הדבר הזה. שוחה, בלי קשר, מרחקים ארוכים. אז ממש, חלק מהאימונים שהייתי עושה זה לקחת מכוניות, לחבר אותם עם ריתמה ולקרוא אותם. חלק מהמטרה בסוף זה לבנות איזושהי סיבולת כוח. כל אחד שלא חישבנו וגם לא יכולנו סתם לעשות את זה בסימולציה, זה העניין הזה של המזג האוויר. אם ירד גשם, סיכוי סביר שזה לא הולך לעבוד. אבל אנחנו תהיו חזקים. תמיד ניגש לדברים כאלה ואומר לעצמך, תמיד יש את הספק. תמיד יש ספק אם זה יעבוד, אם זה לא יעבוד, זה אף פעם לא שחור לבן של כאילו זה הולך להצליח ב100%, זה אף פעם לא הליכה בפארק. Democracy. Yeah, I got more records in the KGB. So, no funny business. המלך האלתורים של המזרח התיכון, אחי. אמרתי בוא ננסה. מה באנו שעה לפני הזמן? נסענו, הגענו, וגילינו טריק. אם יש לך אפוד זוהר, אתה יכול להיכנס לכל מקום. יופי. מה חסר לכם? היינו אמורים להחנות באזור מחוץ למרוץ, ופשוט הצלחנו להיכנס לתחנת דלק שהיא באמצע המרוץ. היה לכם שם נקודת גישה. מעולה. 76. official weight. עכשיו. תן זום על המשקל, 105.5, כמה זה יוצא? 35 קילו בדיוק.
35 קילו בדיוק. תתקשר לאחידי? על הקו? כן. קח את הטלפון. יאללה רבותיי, הייתי על הקו. שהחיילים שלנו יחזרו בריאים ושלמים, ושהחטופות והחטופים יחזרו הביתה בקרוב, ושיהיה שלום בארץ. יש לנו דקה לזינוק. דקה לזינוק. יאללה. אתם מוכנים? מרש! מיכאל, תזריק פה. תהיה מוכן עם הסטופ, שריקי. אצלך. Yeah, I'm out at Brooklyn. Now I'm down in Tribeca, right next to the Narrow. But I'll be hood forever. I'm the new Sinatra. And since I made it here, I can make it anywhere. Yeah, they love me everywhere. I used to all of my Dominicanos right there. הייתי בן אדם היחיד שרץ במשקל, אז בכלל, כאילו, מאיפה נפלתי עליהם? Catch me in the kitchen like a אני יוצא לנקודה ראשונה, בסדר? כן. בערך כשאני אתם צריכים לעשות את הנקודה שלכם. סגור, יאללה. ורכב... כן, אל תדאג. יאללה, אני בדרך. Now I live on Billboard, and I brought my boys with me. Say what up to Tata, still sipping my top. Sitting courtside, Knicks and Nets give me high five. I be spiked out, I could trip a referee. Tell by my attitude that I most definitely from. Hey, Concrete jungle with dreams are made of. There's nothing you can't do. Count your New York. These streets will make you feel brand new. Big lights will inspire you. Let's hear it for You welcome, OG. I made you hot. Catch me at the X with OG at a Yankee game. That made the Yankees. הפסקות היה כל חצי שעה ריצה, שזה היה אמור להיות כל 4.1 קילומטר, זה ככה היה בפועל. כל חצי שעה כאילו הייתי צריך לאכול כדי למנוע קור שריר ולהכניס מים גם כדי למנוע מצב של התייבשות. Holla back for foreigners, it ain't fair. They act like they forgot how to add 8 million stories. שומעים כתום. וואו, זה מחשים. שאוטות לאח היקר שנתן סיגריה. למה אתה מתעד אותי מדרדר לעצמי? יואב הלך לברר דברים. יאללה, איזה בירורים. מברר מספר 1 בארץ. The world trade, long live the king, yo. I'm from the empire. יש, תן בראש! dreams are made of. There's nothing you That boy good. Welcome to the אלופים, היידה! שמע אחי, זה אולי השפילה הכי יפה שאי פעם השתן. דקה וחצי, שריקי. נשאר דקה וחצי. Lined with casualties who sip the life casually, then gradually become worse. Don't bite the apple, Eve. Caught up in the in crowd, now you're in style. And in the winter gets cold, in vogue with your skin out. City of sin, it's a pity on the wind. בריצה שהיא לאורך זמן, אם אפשר לקרוא לזה ככה, יש שלבים בתוך הריצה. אני חושב שבהתחלה כשאתה רץ, תמיד יש לך כל מיני כאבים כאלה שצוצים לך, פתאום כואב לך תאומים טיפה, כואב לך אמסטרינג, אבל זה לאו דווקא כי יש את הפציעה. פשוט כי הגוף מתחיל להתניע. Came here for school, graduated to the highlight. Ball players, rap stars, addicted to the limelight. Empty in May, got you feeling like a champion. The city never sleeps, better slip you an ambient. Concrete jungle with dreams are made of. There's nothing you can't do. Count your New York. These streets will make you feel brand new. Big lights will inspire you. Let's hear it for New York. New York. 35 קילוגרם זה כמו 3 שישיות ו4 בקבוקים של ליטר וחצי. לסחוב עליכם תוך כדי שאתם רצים חצי מלא. Place in the world that you compare. Put your lighters in the air, everybody say yeah, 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 yeah. I'm in New York. Concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can't do. Count your New York. These streets will make you feel brand new. Big lights will inspire you.
היה לי איזה כאב בגיד אכילס, באזור של הרגל התחתונה, והתחילו לי שם ממש כאבים, ואמרתי אני חייב להמשיך, גם אם זה בקצב טיפה יותר נמוך אני חייב להמשיך, באיזשהו שלב פשוט נעלם הכאב הזה, פשוט המשכתי. אתה יושב בערך בבן צד, תשמור על הקצב, עכשיו יש לך טיפה עליית ימינה וירידה עכשיו, תזמור, אתה יודע? נראה מה זה קליל וזה, בצ'יל, נראה שזה לא מזיז לך. תראה, אתה זוכר פעם קודמת, אחי? אני זוכר, כן. זה מה שעשה לכם בראש. קהל אני יוצא. הייתי בקצב יחסית אחיד, זאת אומרת שאולי היה טיפה יותר עליות, טיפה יותר ירידות במהירות, אבל בסך הכל הקצב היה אחיד ולא היה שינויים דרסטיים עכשיו במהירות. אני הולך שם ברגל בכל מקרה, אתם רוצים לבוא איתי נראה לי כדאי, כי בכל מקרה זה לא כבר... אני אבוא, מה? אפילו יותר קרוב בנקודה הראשונה. מה, בא לעוד לפה כזה, לא... אבל בכל מקרה יש איזה שער, אז בואו נקפוץ שנייה לרכב, נקפץ רגע, נבין רגע מי נגד מי, בואו נמשיך אחרי זה Going in the wind, there's an empty of the truth that it's naked. It's verbatim and it's shaking. Na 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 na. No more getting elated. No more listless invitations. אם לא היינו חולים בנפש כמוהו, זה לא היה עובד לנו. חד משמעית, אבל זה מה שהופך לנו צוות ליווי כל כך טוב, אתה מבין? נכון, אחי. חצפוקים אחי, כן יאללה בוא נלך אחי. יאללה, אתה אומר עפולה, יאללה עפולה. 2 בבוקר יאללה עפולה. אני חושב שכאילו אנשים לא מבינים כמה זה ספורט קבוצתי, הדברים האלה שאנחנו עושים. 2 בבוקר, כל כך מאוחר. כאילו להרים אירוע כזה לבד, ושכל התכנון ושכל ההפקה, שהכל יהיה עליך, בלי שיש לך אנשים בשטח שמגיעים, ואם זה הצלמים שזה דור ובר וטומי שלא היה, אבל ניתן לו קרדיט, או איתי, או מיכאל, או יואב, שהם כאילו הצוות הלוגיסטי, בלי כל ההפקה מסביב, מאוד מאוד קשה לעשות את הדברים האלה לבד, זאת אומרת, כשיש לך אנשים איתך, ובגלל זה ספורט קבוצתי בעיניי, היכולת שלך להגיע להישגים שהם הרבה יותר קשים, ועכשיו אני מדבר על ה-21 זה היה סבבה, על ה-60 שהיה 12 שעות, איך הייתי מתחזק את האוכל בלי אנשים? זה היה בלתי אפשרי, כמעט בלתי אפשרי. זה להגיד בלתי אפשרי לפעמים זה... בשביל יואב אין דבר שהוא בלתי אפשרי. כמעט בלתי אפשרי להתנהל. וכאילו זה שהם עושים את זה, אין מילים לכמה ערך יש את הדבר הזה. אנחנו חוזרים אל האוטו של העצירה השנייה. יואב כרגע בדרך לעצירה השלישית. זה 10 דקות, כן, זה 10 דקות הליכה בערך, הולכים, מביאים את הדברים. סבבה. שיר הדרך הוא כה מיוחד מלך. כשאני המלך, אני משתין לך לפנים שאני המלך. אתה יכול להירקב מבפנים שאני המלך. זה לא מעניין אותי שאתה רעב, כי אני המלך. רק על עצמי אני חושב. Nice. תביאו את המים, אני אפרק את הזמן. סיימתי 16 קילומטר וממש כבר הייתי על הזמנים, כאילו הייתי שעתיים קצת, ממש כאילו קצב 8, כאילו 8 קמ"ש. זה שלי, כאילו אם לא יקרה איזה משהו חריג, אני על זה. אגב, חבר שמח לא עובד. שום דבר לא כואב, הכל טוב, הכל טוב. זה כבר השלט כואב. זהו, אתה שנייה אני מהסוף. חושב שאחד הקשיים המרכזיים שמרגישים זה הלחץ על הגב. אני חושב שאחד הדרכים למנוע עכשיו בעיות בגב ופציעות מתמשכות זה מני כוח סדורים ובנייה, כאילו סרגל מאמצים, אתה לא יכול לקפוץ לא רוצים 0 משקל ל-35 קילו ביום אחד. אני חושב שהבנייה
הסטורה כדי למנוע פציעות ולמנוע דברים כאלה. בסוף גם אם אתה מאומן וגם אם אתה חזק והגוף שלך בנוי לזה, זה עדיין כואב, וכאילו הכאב המשתמשך שכאילו זה לא יורד ממך עכשיו כמעט 3 שעות, זה יותר לא קל מנטלית מאשר פיזית. כי פיזית אתה, כאילו בניתי את עצמי לקראת זה, הגוף שלי היה מוכן לזה, אבל המנטלי זה כבר החלק שמתחיל לשחק פה. יש לך את זה, יש לך את זה. תפוס את זה ואת זה, פליס, תשמור. טמפו, תחשב על הצעדים ותתחיל להוציא כוח מהרגליים. עכשיו השלב שכאילו אתה לא יכול להשתמש רק באירובי, צריך ללחוץ, בסדר? הוא בקצב פגז, אם הוא משך את זה, זה אומר שבערך עוד חצי שעה כבר בעפולה. אנחנו חוזרים לרכב, מגיעים מהצד השני לעפולה לנקודת סיום, נחזור לנקודה 5 ונסיים ביחד איתו את המרוץ, בסדר? בדרך לנקודה האחרונה, לנקודת הסיום. היידה! הלך צוות דרום! צוות צפון בתחת שלי, הנה אמרתי את זה. בני אליהו, בצד שני אביגדור ולשם עולי ביצ'ס. קצב בוס, 20 דקות יש. Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. Got no way to prove it, so maybe I'm lying. בסוף הייתה תחושה רצינית של אופוריה, גם כי הצלחתי וגם כאילו כי הצלחנו להרים עוד אירוע שהתכנון הלוגיסטי שלו היה מאוד מאוד ארוך מקצה לקצה, כאילו זו הייתה תחושה מטורפת. יוצא היסטוריה, אחי! 4 חודשים אחרי הקרנות עשיתי את המרוץ הזה. Look in the mirror. אני חושב שאחד הדברים שהכי דוחפים אותי כל הזמן זה להראות שגם בנקודות מאוד מאוד נמוכות יש הרבה מאוד לאן להגיע והרבה מאוד לאן להתפתח. יש הרבה מאוד לעשות ולהשיג, והתפיסה הזאת שכאילו אם אתה בנקודה נמוכה אתה מוגבל, זה אחד הדברים שאני מנסה לנפץ. Don't put your blame on me. Some people got the real problems. Some people out of love. Some people think I can solve them. But Lord heavens above. After all, I'm only human. After all, don't put the blame on me. Don't put the blame on me. Don't ask my opinion, don't ask me to lie, and beg for forgiveness for making you cry, for making you cry. 'Cause I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put the blame on me. תשמע, כל פעם מחדש אתה מוכיח את מה שאני חושב שאפשרי שבן אדם מסוגל לעשות, אחי. כשראיתי אותך עם הווסט, לעומת כשרגע החזקתי אותו ביד, אני החזקתי אותו ביד ואני לא האמנתי שזה היה לך עכשיו 3 שעות, אחי. זה היה מטורף, אחי. זה היה מטורף. אפילו לא הראית שקשה לך. אפילו כל כך בפנים, כל כך שליטה. הגוף לא אומר לראש שלך מה לעשות, רק הראש שלך אומר לראש שלך מה לעשות. לאן שתחליט, שהראש שלך החליט שהוא מגיע, אתה מגיע. וזה כל כך השראה בשביל אחי. Do what I can. I'm just a man. I do what I can. Don't put the blame on me. Don't put your blame. אם אני צריך להעביר משהו אחד, זה תכנון צריך להיות עד היעד, וההסתכלות צריכה להיות מטר קדימה. זאת אומרת, אני עכשיו רוצה לעשות משהו ממש גדול, ממש גדול. אני לא יכול בהסתכלות שלי להסתכל שנה קדימה. התכנון שלי צריך להיות עד הרגע שאני מגיע ליעד. זאת אומרת, יש לי איזשהו יעד גדול, נגיד, לא יודע, לרוץ X קילומטרים, לרוץ מרתון, לעשות איירון מן, וכו'. התכנון שלי צריך להיות עד הרגע שאני עושה את הדבר הזה,
וההסתכלות שלי צריכה להיות מטר קדימה. איזה דברים אני עושה היום שיהפכו אותי להיות יותר טוב לקראת מחר, ואז מחר מה אני אעשה שיהפוך אותי להיות יותר טוב לקראת מחרתיים, וככה הלאה עד שאני מגיע ליד. יש דברים שלפעמים ההכנה לקחת שנים או לפעמים עשורים. אם תסתכל שנה קדימה או 3 שנים קדימה, איך אני אעשה את זה ואיך אני אתמין, כאילו אתה פשוט לא תצליח, כי רק ההסתכלות כל כך רחוק, שיש לך כל כך הרבה דרך לעבור, לפעמים תשחוק אותך. אתה פה עם החולצה, ספרה וסייפה. כן. זו חולצה שאתה רצת איתה, וגם אנחנו כל הצוות היינו איתה. חשבתי מה צריך להיות רשום על החולצות, כאילו מה המהות של הדברים, גם שאני עושה וגם שאנחנו עושים כצוות, מעבר להישג הספציפי של לרוץ X מרחק או לרוץ Y מרחק בתנאים מסוימים. מה הדבר היותר גדול? ספרה וסייפה זה כאילו ביטוי לאדם שהוא קורא, מלומד, יש לו ערכים, אפשר לקרוא לזה ככה. סייפה זה מלשון סייף, איש חרב, איש שהוא נלחם בעיקר למען העקרונות שלו והדברים שהוא מאמין. ספרה וסייפה זה בעצם ביטוי לבן אדם שהוא גם כזה וגם כזה, שהוא משלב גם את העולם הלמידה, הרוחני, ההתפתחות, לצד רוח קרב, זה שהוא איש חרב, זה שהוא נלחם למען הדברים שחשובים לו. עוברים לשם נשים במקום הראשון, אסתר כפי רפאל, כל הכבוד. רק במקום ראשון יש לנו גם חזק ותעזר בשני האלמנטים, תוכל לנצח את הקרב. זה המהות. היה טוב. אני חושב שמעבר לאירוע עצמו הפיזי, יש פה משהו שהוא הרבה יותר גדול מאיתנו, כי אנחנו משאירים פה משהו אחרינו. מתקשר לעולם של הספרה, איזשהו חומר מסוים, לאו דווקא פיזי, חומר אולי יותר רוחני אפשר לקרוא לזה, איזשהו ערך שהוא נותן משהו שעוד לא היה לפנינו, שאנחנו יוצרים עכשיו. Just another lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning around. That all that I can see is just a yellow lemon tree. And I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue sky and all that I can see. And all that I can see. It's just a yellow lemon tree. שעתיים 45 עם הווסט הזה. להגיד 35 קילו, זה לא מתחיל להמחיש לך כמה זה כבד. אנשים לא מבינים את הרמה של הביצוע, זה מטורף. 35 קילו מבחינתך, אתה לא רגיל להרגיש. עד שאתה לא נותן לו להחזיק את זה רגע, ואז נופל עליו ההבנה.